שונא פוליטיקה? גם אני. יש תעשייה שלמה שעושה את הכסף שלה ככה וככה וככה. וכל זה מעוגן בחוק, שעובר ממש כאן. בכנסת. יש את התעשיות מן החי, שלהם יש הרבה כסף. הם לוקחו את הכסף הזה וסוחרות לוביסטים שמסתובבים כל היום מהבוקר עד הערב ויושבים על הפוליטיקאים שיקדמו את האינטרסים של התעשיות מן החי. וככה עוברים חוקים לא הגיוניים שגורמים למשקים התעשייתיים להיות יותר עשירים ולבעלי החיים להיות יותר אומללים. אנחנו רוצים באותו מגרש לעשות אותו דבר רק למען האינטרסים של בעלי החיים. לשים לוביסט שמטרתו לקדם זכויות בעלי חיים בכנסת. עברת חוק למניעת סחר בפרוות, העברת הסמכויות ממשרד החקלאות למשרד איכות הסביבה, סבסוד מוצרים מהצומח במקום מוצרים מהחי, זה ממש אפשרי, פשוט אין מישהו שנמצא שם שמקדם את זה. דווקא המגרש הפוליטי, שהוא כל כך חשוב, עד עכשיו היה הכי מופקר. והגיע הזמן שסוף סוף מישהו יהיה שם למען בעלי חיים. חושבים שזה רעיון טוב? מעולה. בואו יתמוך בלוביסט הטבעוני, הצטרפו לויגן אקטיב ותהיו חלק מהשינוי.